בעניין הראשון, חברת הכנסת מרב מיכאלי התבטאה שאולי המשפחה הטבעית איננה המקום הנכון או הבטוח ביותר, בעיקר הבטוח ביותר, לגדל ילדים. ועל כך אנחנו מבקשים לשוחח עם שתיים, עם מנכ"לית מכון אדלר, אסנת הראל, ערב טוב לך. ערב טוב. ועם מייסדת המשפחה החדשה, עורכת הדין, אורית רוזנבלום, ערב טוב לך. עירית. עירית. את מסכימה עם מרב מיכאלי? קודם כל, ממש לא. יש בקצה, יש בהחלט משפחות שמהוות איום על הילדים, ואנחנו כחברה, חלה עלינו אחריות גדולה מאוד לזהות את המשפחות ולהגן על הילדים. זה אומר לתת כלים להורים לחנך את הילדים, לגדל את הילדים. זה אומר שאם יש משפחות שההורים הם לא ברי למידה מתוך כל מיני בעיות של אישיות וכולי, לעתים רחוקות צריך להוציא את הילדים מהבית. עדיין המשפחה זו המסגרת הנכונה לגדל ילדים. אני רוצה רגע להרחיב את זה, לצאת מהעניין המקום הבטוח. האם בכלל זה המקום הטוב לגדל ילדים? בואי נניח שאין בעיה של אלימות כלפיהם. האם יכול להיות שיותר טוב? ניסו כאן ניסיונות אחרים. אולי יותר טוב ללכת ל, לא יודע, רפובליקה צ'קיד או משהו כזה, לקומונה. כן, היו קומונות בעבר. במידה מסוימת הקיבוצים. נכון, ומה קרה להם? מה קרה לקיבוצים? היה ניסיון. תראה, ילד קטן שנולד, כמו אוויר לנשימה, הוא זקוק למגע, הוא זקוק לדופק של הוריו, ואני לא אומרת אימא. גם כשיש אבא ואבא, הוא זקוק לדמות המטפלת, הוא זקוק לחיבוק, okay. למגע, לביטחון, לבטיחות, לבריאות. אין כנראה מסגרת שיכולה לתת את זה טוב יותר מההורים הביולוגיים שלו. בוא נחזור להגדרה של מיכאלי, מה את אומרת? קשקוש מקושקש, באמת, דברי הבל, צר לי. כשהיא מתארת משפחה כמקום מסוכן, אני לא יודעת על מה היא מדברת. אין ספק שיש משפחות שהן מסוכנות, כשם שיש בחברה המון דברים מסוכנים. משפחה, אני אומרת לך, אל תטריד את עצמך איך אנחנו צריכים לבנות משפחות חדשות. הבעיה היא לא בעיה שלך או שלי או שלך, הבעיה היא חברתית, והיא תוצרים חברתיים, זה תהליכים שנוצרים. ניסו וינסו ויהיו ניסיונות, ואנחנו נהיה סובלנים וערניים לכל האפשרויות. אבל אני אחזור רגע לדוגמה הקודמת שדיברנו לפני דקות, יש שניות אחדות. תראי, כאשר האב מכה ללא הרף את ילדיו, להרחיק אותו מיד. אין, רגע, קשה. אין מוצא, עד שמרחיקים אותו, אין מוצא לילד. כאשר הוא נמצא באותה קומונה שדיברנו עליה, ואנחנו אף אחד כמובן לא מצליח לחזור אליה, בין אם זה בית הילדים ובין אם זה השיטה הקומוניסטית. הוא גואל וחולו, רצון. אז יש לילד תקווה שבעוד שנתיים יתחלף המדריך, והוא לא יחטוף מכות. לא. אז ממש לא. לא. תראה, קודם כל, האלימות לא צריכה לכוון אותנו בחיים. זה התוצאה השלילית, זה הדבר הרע. ואין פה בכלל עיסוק בעניין הזה, זה לא נכון לעסוק בזה. אנחנו צריכים להיות סובלנים כלפי התאים המשפחתיים החדשים, ויש כאלה. היום יש יותר משפחות של שני הורים באותו מין, יש משפחות... אני לא חושב שמיכאל התכוונה רק למשפחות החדשות. לא, היא דיברה על האפשרות למשל של נישואים שניים, שמצטרף בן זוג לכל אחד מן ההורים, והנה יש לנו כבר ארבעה הורים. אז גם על זה נתנו את דעתנו, זה נקרא הורן. ההורה הנוסף המצטרף לתא המשפחתי הוא ההורן, וצריך במקום להתקשקש, לתת לו היום סמכויות ולהתייחס לקיומו. כלי הנשק הכי חזק במדינה זה כלי הרכב. מה? נהרגים הכי הרבה אנשים בתאונות דרכים, יותר מכנה של אקדח. אז האם הפתרון הוא להשמיד את כלי הרכב ולא לנהוג בהם יותר? לא. הפתרון הוא לחנך, לשפר את הדרכים. משפחה היא אתה, משפחה היא הגרעין שאמור, וברוב המקרים נותן לילדים את הביטחון שהם זקוקים לו. אבל האם באמת הוא הגרעין הטבעי? אין ויכוח. אני חושב שגם במידה מסוימת השיחה שלנו היא תיאורטית, משום ששום אם ואב לא יסכימו לתת סתם את הילדים שלהם החוצה. זה לא הנקודה. הנקודה זה האם זה באמת אתה הטוב ביותר, אני מרחיב, אני לא אומר רק הבטוח ביותר, הטוב ביותר, מנקודת רותו של הילד. אבל בגלל שהרחבת כבר, בגלל שהרחבת ונתת את האפשרות שיהיו תאים משפחתיים קצת שונים ואחרים, ואנחנו מוצאים שהם קיימים, והם הטובים ביותר, מה אתה מציע? קומונה? אני לא מציע, אני רוצה להתייחס לזה. רגע, רק רגע. עירית, אני רוצה להתייחס לזה. המשפחה משתנה. היום בהגדרה של משפחה יש הרבה וריאציות על זה. מבחינת טובת הילד, ואני חוזרת על זה כל הזמן,
חובתנו, חובת המדינה, לתת להורים כלים לגדל את הילדים מתוך אחריות והבנה של התפקיד ההורי. זאת חובתנו, כי אנחנו לא מגדלים ילדים. זה ביטוי מוטעה. לא רישיון אני מדברת. אני אומרת שנולד ילד, לתת ואוצ'ר להורים, לכו תלמדו את האחריות שלכם ואת התפקיד. אנשים מבלבלים בין אהבה לפינוק, אנשים נותנים לילד אייפון 5 ו-6 ו-7 ו-8, ויש להם תחושה שהם הורים נהדרים, והם לא מבינים למה הילד טוב אני ולא מסתפק. זה נושא אחר. אבל זה אני גם חושבת שהוא פותח פתח מאוד מסוכן. מה? של התערבות, של גורמים מטפלים. זה לא התערבות, זה מתן כלים. רגע, אבל תשמעי, אולי זה גורמים... פתח מאוד מסוכן, ועל כך גם דיברה חברת הכנסת מיכאלי, שהיא רוצה שהמדינה תקבע את הגבולות ואת הכללים. לא, זה איננו תפקידה של המדינה, גם אינו תפקידם של המטפלים, ואדם לא יקבל עזרה כשהוא לא יבקש עזרה. ואני רוצה... אנחנו לא נוכל לכפות את עצמנו. עירית, זה לא נקרא עזרה. אבל אני לא חושבת שאני יודעת טוב מן האחר. יש דברים שהם כללים שכן. לא, יש דברים. אני אגיד לך עוד משהו, מה תגידי, אני אגיד לך, אני אוסיף על זה עוד נדבך אחד שכאילו הוא לא חלק מהשיחה, אבל הוא בכל זאת עלה כאן והוא כן חלק, הוא בן דוד של השיחה, ואני מאוד מפחד מהתערבות של המדינה. לא המדינה, לא המדינה. אוקיי, העירייה, המועצה הציבורית, המועצה הדתית, לא יודע מה. אני מאוד מפחד מהתערבות יתר שלה מעבר להכרח שבהכרח, לכוח שבכוח. ההכרח הוא דן, ההכרח הוא, לא יקבלו אותך כאן להיות מראיין אם אין לך איזשהו ידע ולמידה מה אתה צריך לעשות כאן. לא יקבלו עורך דין... בימינו כבר אי אפשר להיות בטוח בזה. לא יקבלו... רגע, רגע. זה לא מקצוע. זה עיסוק... אף אחד לא מקבל. סליחה, רגע. זה העיסוק הכי משמעותי שאדם לוקח על עצמו. זה לא לגדל תינוקות, זה לגדל בני אדם. איך יש היום כלים... איך okay. מגדלים ילד עם ביטחון עצמי? איך מגדלים ילד לא לאלימות? יש דברים בסיסיים, בוודאי שלא ערכים no. של דת או... אבל אני בכל זאת רוצה לומר משהו. אני חושבת שזה קצת התנסותי, תסלחי לי, התנסותי, שאנחנו חושבים, שאנחנו יודעים איזה כלים נכונים ואיזה כלים אבל אפשר... אבל אנחנו יודעים כבר המון שיותר שנצבר בוודאי שיודעים. אבל אני לא... ניסיון זה לא דבר שאתה מזריק לבן אדם, ואופ, יש לו ניסיון. אנשים צריכים לחוות את החוויות בעצמם, כי הם לומדים מן החיים עצמם. המשפחה היא לא מעבדה, עירית. אי אפשר להתנסות על הילד, נעשה ככה, ומחר נעשה ככה. הילד לא יכול שיתנסו עליו. ונכון, יש אנשים, אבל אנחנו, מה שאת אומרת, פותח פתח לרישיון, להורות. לא, ממש לא. רבותיי, אתם פקחתם את עיניי, אבל הגעתי לסוף הדרך מבחינת השעון. אני מאוד מודה לכם, היה מאוד מעניין. תודה רבה לכם. תודה רבה. אנחנו לא רחוקים מן הנושא הזה, תוכנית...